השבת נקראת בשם שבת נחמו, על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. רבותינו מציינים שבשבת הזאת צריך לנהוג כמה וכמה מנהגים שמבטאים שמחה. אחד מהם מביא הריטבו שנהגו לעשות סעודה גדולה בשבת שלאחר תשעה באב. השבת שלאחר תשעה עושים סעודה, אף על פי שכל שבת עושים סעודה, אבל זה כנראה הכוונה שלו להרבות בסעודה. אז אולי להוסיף משהו בסעודה, או עוד איזה סוג של בשר, או עוד איזה סוג של פשטידה, שיראו דבר מיוחד בשבת הזאת. כך כותב הריטב"א. ברבותינו אומרים שישנם כמה סוגים של פיוטים שאומרים בשבת נחמו. כותב הספר יוסף אומץ, קוראים שבת שאחר תשעה באב בשם שבת נחמו, על שם ההפטרה, מה שאין כן בשאר שבתות השנה. אני לא כל כך מבין את הדברים שלו, בגלל שישנם עוד כמה וכמה שבתות שנקראים בשם שבת על שם ההפטרה. גם שבת חזון על שם ההפטרה, גם שבת תשובה על שם ההפטרה, גם שבת הגדול על שם ההפטרה, אבל זה מה שהוא כותב. הוא מרבים בו בפיוטים ובזמרה, וראוי להתענג בו יותר משאר שבתות השנה. ראוי להתענג בו יותר מאשר שאר שבשות, כך הוא כותב, ונוהגים, הוא אומר, לומר פיוטים וזמרה. המהריל, בהלכות תשעה באב, עוד חף זין כותב, שבת נחמו השבת הסמוך אחר תשעה באב, וישמחו בו כל העם, ויבטחו לנחמת ביאת הגואל, ואומר יוצר, ואמת ויציב של יום טוב. בשבת הזאת צריך לעשות נגינות של יום טוב, כך אומר המהריל. נו, ודאי שהדבר הזה צריך ביור, מה החגיגה שיש כאן בשבת הזאת, אבל אלה הדברים שמופיע בפוסקי ההלכה, אז ודאי שכל אחד שיכול להוסיף איזשהו מאכל לכבוד השבת הזאת, אז ודאי טוב, הנה הוא מקיים את דברי רבותינו. אנחנו היום לא נדבר על הפרשה, מה? כן. על האישה. על מי? כן, מה העניין? אבל למה בשבת נחמו? למה לא בחזון? חזון הרבה יותר טוב, לא מתקלחים, אז יותר טוב תשפוך עליו מים אז. טוב. שבת נחמו, אנחנו כבר אחרי המקלחת. טוב. רבותיי, השאלה שאנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד עליה, זה ההפטרה עצמה. למה ההפטרה אומרת נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם? למה הנחמה היא בכפולה? למה לא נחמו עמי יאמר אלוקיכם? למה נחמו נחמו עמי? חז"ל שואלים את זה במדרש, וחז"ל עונים תשובה. חטאו בכפליים, שנאמר חטא חטאה ירושלים, ולקו בכפליים, שנאמר כי לקחה מיד השם כפליים, וראוי שיתנחמו בכפליים, שנאמר נחמו נחמו עמי. אז צריך לדעת מה זה חטאו בכפליים, ומה זה התנחמו בכפליים, ומה זה לקו בכפליים, כל זה דברים שזוקקים ביור. אבל יש כאן שאלה נוספת שעליה עומד הבני יששכר. נחמה לא יכולה לבוא מצד מידת הדין. נחמה צריכה לבוא מצד מידת הרחמים. כשאתה מנחם מישהו, אתה לא מנחם אותו בתוקף הדין. אתה מנחם אותו מצד מידת הרחמים. אז איך היה צריך לומר? נחמו נחמו עמי יאמר הוויה, לא יאמר אלוקיכם. יאמר אלוקיכם זה מידת הדין. כשאתה אומר שהוא קיבל את העונש, מה כתוב? כי לקחה מיד הוויה כפליים בכל חטאותיה. אתה מדבר שהדין הוא קיבל, את הדין הוא קיבל מידת רחמים. נו, אז זה עוד אפשר להבין שהדין מגיע מצד מידת רחמים. כי אם היה מצד הדין, היית צריך לחטוף הרבה יותר. אז גם את המכות שקיבלת, קיבלת ברחמים. אנחנו רוצים לנסות ולהבין מה מונח כאן בעניין הזה שהנביא אומר, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם.
כדי להסביר את הדברים, אנחנו בעזרת השם נגיע לזה בסוף השיעור, רק פתחנו עם זה. אני רוצה ברשותכם להיכנס קצת לדיני תשעה באב, וללמוד דברים שקשורים לתשעה באב, ומזה להסביר דברים הקשורים לשבת נחמו. הלכה בתשעה באב פוסק מרן המחבר תו קוף נון תת. ליל תשעה באב ויומו יושבים בבית הכנסת לארץ. מליל תשעה באב, מיד אחרי 18, יושבים על הרצפה. עד מתי יושבים על הרצפה? גם בשחרית וגם בערבית, עד תפילת המנחה. כך פוסק מרן המחבר. כשמרן המחבר אומר לשבת על הרצפה, הוא מתכוון על הרצפה. על הרצפה. עם הכוונה פעם שהיה חול, עם הכוונה היום שיש ריצוף, יושבים על הרצפה. המשנה ברורה מביא לנו הקלה. הוא אומר, מי שלא יכול לשבת על הרצפה, הוא מרשה לשים קר קטן. מי שרוצה יכול לשים קרית, או לשים שם איזה בד, כדי שלא יישב על הרצפה. טוב, כותב המשנה ברורה, וגם יכול לשבת על ספסל נמוך למי שקשה לו להישב. מי שקשה לו לשבת, אפילו על קרית, יכול לשבת על כיסא נמוך. נו, היום ברוך השם, בדור שלנו, עשו כיסאות נמוכים משודרגים. יש כבר אפילו משענת, יש אפילו זה מוטה על הצד, כדי שקבל את השיזוף של תשעה באב כזה. אתה מקבל את זה כאן בתנוחה יפה כזאת. טוב, ככה היום משודרג. אבל לכתחילה, אומר מרן הבית יוסף, יושבים על הרצפה. המשנה ברורה, קצת מקל, כנראה שהדורות כבר קצת השתחקו. אומר לך, לא על הרצפה, אתה יכול לשבת על כרית אם קשה לך, אם עוד יותר קשה לך, תשב על ספסל. טוב, עד מתי? עד מנחה. במנחה אתה מתיישב על הכיסא. טוב, רבותיי, מה קרה במנחה? מה קרה במנחה? קמים מהרצפה, הולכים לכיסא. מה קרה? נולד המשיח. האש בבית המקדש. מה? לא, עד הרבה, האש בבית המקדש רק נדלקה. היא נדלקה בחצות היום. היא דאחה רק ביוד. בית המקדש בער, תתחיל בתת בחצות ונגמר ביוד. וכאן הפלא הגדול. שריפת בית המקדש היה בחצות היום. היינו צריכים לשבת על כיסא עד חצות, וברגע שמתחרב בית המקדש, תרד לרצפה. אתה יושב על הרצפה עד שנשרב בית המקדש. כשנשרב בשעה תשיעית, כשנשרב בתשעה באב בצהריים, אתה קם מהרצפה, הולך לכיסא. זה דבר שהוא נגד ההיגיון, איך הדבר הזה מסתדר אחד עם השני. אבל זה מה שכתוב. הלכה נוספת, שמופיע ברמה, כך נוהגים האשכנזים, מישהו אמר לי שגם מופיע בספרים, הייתי עכשיו בית הכנסת של עולי לוב, אמרו לי ששם נוהגים גם בהלכות שלהם, מופיע שכך נוהגים גם עולי לוד. אני לא יכול להגיד לכם מי נוהג מי לא. אומר הרמ"א תו קוף נון תת, והולכים על הקברות מיד כשהולכים בבית הכנסת. יצאת בית הכנסת, כתוב שראוי לומר קינות עד חצות היום, נגמר הקינות, גמרת, יצאת בית הכנסת, אתה הולך לאיפה? בית קברות. הולכים לבית קברות. נוהגים את זה? אני לא יודע להגיד לכם, כל העדות, כל אחד מה שנוהג, אבל כך כותב הרמ"א. מוסיף על זה המשנה ברורה דבר פלא. הולכים על הקברות של ישראל, הולכים בבית קברות של יהודים. למה? כדי שיבקשו עלינו רחמים. ואתה הולך לשם, המתים יבקשו עליך רחמים. ואם אין של ישראל, אין לך בית קברות של ישראל. יש לך רק בית קברות של גויים. היית בתשעה באב בזימבבואה, נחת שם לטיסה, אין טיסת המשך, הגעת לזימבבואה, שם אתה, יש לך את הקינות, נו, אתה יושב במלון, מקונן על הרצפה, מגיע הבוקר, גמר את הקינות בשעה 12 וחצי בצהריים, נו, מה אתה עושה ב-12 וחצי? אומר לך משנה ברורה, תלך לחפש בית קברות של גויים, תלך לבית קברות של גויים, בשביל מה הלך בית קברות של גויים? מה? כך הוא אומר. הוא אומר מה? לומר שאנו חשובים כמתים. לומר שאנחנו חשובים כמתים. וכל זה, כותב המשנה ברורה, היינו ללך לבית קברות, אבל לא להיכנס פנימה. בריחוק דלת אמות. אבל לא על הקברות ממש. ללכת, מה שנקרא, ברחוב חזוני שמה, להסתכל מהשער על הבית קברות. לא להיכנס בפנים. כך הוא אומר.
ואפילו קברי ישראל לא להיכנס בפנים. לא רק שבית קברות של גויים לא להיכנס, גם לבית קברות של יהודים לא להיכנס. כי יש לחוש שידבקו בו החיצונים. לא, רבותיי, פלא מופלא, יש עניין ללכת לבית קברות. אז אם אתה אומר בית קברות של יהודים, למה? אומר המשנה ברורה, כדי שיבקשו עלינו רחמים, הבנתי. מה העניין ללכת לקבר של אבו עלה בתשעה באב? מה יש בקבר שלו? אין לך בית קברות, תלך לקבר שלו. ועד הרבה, תלך לקבר שלהם, זה מביא לך שמחה. מה יש עניין ללכת לבית קברות? משמע מהמשנה ברורה שיש עניין להיות בבית קברות או לראות בית קברות בתשעה באב. נו, ודאי שכל אחד שחושב מונח כאן איזשהו סוד, אנחנו מנסים לפענח אותו. שאלה נוספת, מה? תמונה. יש לי אחד ששם תמונה של הכותל המערבי, יש שם תשעה אנשים, הוא תמיד משלים להם מניין. אז תמונה לא תמיד עוזר. טוב, מה שאנחנו רוצים לומר על העניין הזה בסייעתא דשמיא, מופיע בהלכה דבר נוסף, וכאן גם כן יש מחלוקת בין מנהגים בין עדות. נפסק להלכה שלאחר שאדם קם מהרצפה ועובר לכיסא בשעת המנחה, אומר במנחה, מתעטף בטלית ובתפילין, מתפלל מנחה, ובמנחה הוא אומר תפילת נחם. הנחם, התפילה הזאת, נחם השם אלוקינו, את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים, את זה נוהגים האשכנזים לומר אך ורק בתפילת המנחה. בני עדות המזרח, יש כאלה שאומרים את זה בכל אחד ואחד מהתפילות. אני לא יודע להגיד לכם מי אומר מה. מה? לא כולם. רואים שאתה לא תימני. תימנים לא אומרים. אז מילא, תימנים לא אומרים. כל אחד והמנהג, הלובים לא אומרים, כל אחד והמנהגים שלהם. אמרתי, בהלכה כתוב שאומרים את נחם בשעת המנחה. לא אומרים בשחרית, בני עדות המזרח, ונדמה לי שפסקי הלכות של הרב עובדיה יוסף, ראיתי כתוב, לומר בכל אחד ואחד מהתפילות נחם, ככה הוא פוסק, וגם ענינו בכל אחד ואחד מהתפילות, גם ענינו וגם נחם. בכל תפילה. טוב, אנחנו ניקח את השיטה שאומרת שאומרים נחם בשעת הצהריים בלבד. והשאלה היא, איך נחם? עד הצהריים לא קרה כלום. בצהריים נשרף בית המקדש, ואז אתה קם מהרצפה, יושב על כיסא ואומר נחם. אז אתה מתנחם כשנשרף בית המקדש? הדבר הזה פלא. כל זמן שלא נשרף בית המקדש, אין נחם. כשנשרף בית המקדש, פתאום אומרים נחם, השם אלוקינו, את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים. וכל אחד שואל את עצמו, מה מונח כאן? השאלה הזאת, מה? אחרי ההתחלה, מה? של השריפה. לא, כן, אבל מי אמר לך שהנשיח נולד במנחה? כתוב שהוא נולד אחר הצהריים, כתוב. אתה לא יודע אם זה היה במנחה או זה היה בחמש וחצי, לא כתוב מתי זה היה. אחרי צהריים נולד, זה מה שכתוב במדרש. טוב. רבותיי, יש עדות נכון, הזכרנו את זה בשיעור שעבר, יש כאלה שנוהגים לכבד את הבית, כך כתוב, בגלל נולד המשיח. טוב, בא האור זרוע, הלכות אישה באב, תימן תפתת זין, וכותב, כתוב בדברי הגאונים, למה לא אומרים נחם עד הצהריים, ואומרים נחם רק במנחה? לפי שעד הצהריים הוא נקרא כמי שמתו מוטל לפניו. אדם רחמנא ליצלן שלא התנשא, ושלא יעבור את הניסיון, אבל שאדם שיש לו מת, כל זמן שלא קברו אותו, אתה לא מנחם אותו. מה יש לך לנחם אותו? לא קברו אותו עדיין, אז מה יש לך לנחם אותו? ברגע שקברו אותו, אתה מנחם אותו. מתי עושים שורה? אחרי הקבורה עושים שורה, עוברים שם האבלים, וכולם מנחמים אותם. המקום ינחם אתכם, מן השמיים תנוחמו. מתי זה קורה? רק אחרי הקבורה. אומר האור זרוע, עד הצהריים הוא בחינה של מי שמתו מוטל לפניו. מהצהריים והלאה, הוא נקרא אחרי הקבורה, ומתחילים לנחם. פירוש הדבר, אם אתה מתרגם את זה לשפה פשוטה, עד שלא נשרף בית המקדש, הוא כמיתו מוטל לפניו, כשנשרף זה הקבורה. הקבורה של בית המקדש זה השריפה שלו. אז כמו שבן אדם, הקבורה, שאתה מכניס אותו לתוך הקבר ומחסה אותו, והוא נעלם, מבחינת בית המקדש, הקבורה היא השריפה. ברגע שהוא נשרף, זה נקרא הקבורה. אם ככה למדנו מדברי האור זרוע שיש כאן מהלך חדש לגמרי, והמהלך הזה בא ללמד אותנו שעד הצהריים זה בחינת מתו מוטל לפניו. הגמרא הרי אומרת שאנשים בסעודה מפסקת לפני תשעה באב יושבים על הרצפה
והם יושבים בין התנור לבין הקיריים, למה? כי הם חש כאילו מתו מוטל לפניו. ההרגשה הזאת נמצאת עד הצהריים. ברגע שנשרד בית המקדש, מתחיל תהליך חדש, התהליך הוא אחרי קבורה. טוב, אנחנו רוצים בעזרת השם לבאר את הדברים, וננסה בסייעת הדשמיא על הדרך לענות על כמה סוגיות מאוד מאוד תמוהות, בש"ס וברמב״ם, ונראה דבר דבור על אופניו. הרמב״ם בפרק ה' מהלכות תעניות, מביא את דברי המשנה בפרק ד' מסכת תענית. אומרת המשנה, חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז, וחמישה דברים הראו לאבותינו בתשעה באב. מה הראה בתשעה באב? נגזר על עם ישראל שלא ייכנסו לארץ ישראל. כל אותם אנשים שבחו באותו לילה שהמרגלים הגיעו, נגזר עליהם שלא ייכנסו לארץ ישראל. נחרב הבית בראשונה ונחרב הבית בשנייה. נחרב הבית גם בפעם הראשונה וגם בפעם השנייה. הדבר הנוסף שמונים חז"ל, נלכדה העיר הגדולה וביתר שמה. העיר ביתר נלכדה, וידוע לכולם כמה המוני אנשים מתו בביתר, השם ירחם, מה שכתוב, מהדם שנזל מתושבי ביתר, כמה הרווה את האדמה וכמה האדמה הייתה רבויה בדם של מתי ביתר. אומרת הגמרא, כותב הרמב״ם, אני מקריא עכשיו מהרמב״ם, בגמרא זה לא כתוב, בגמרא כתוב אבל לא בנוסח של הרמב״ם. ובו ביום המוכן לפורענות חרשת ונוסחופוס הרשע את ההיכל ואת סביביו לקיים מה שנאמר, ציון שדה תחרש. כותב הרמב״ם שהיום הזה הוא היום שבו חרשת ונוסחופוס הרשע לקיים מה שנאמר, ציון שדה תחרש. הרמב״ם לא כותב שמתו מתי המדבר, נגזר עליהם לא להיכנס לארץ ישראל, שנאמר במדבר הזה יתמו ושם ימותו. הרמב״ם לא מביא מקור שנחרב הבית הראשונה והשנייה. הרמב״ם לא מביא מקור שנחרבה העיר ביתה, נלכדה העיר ביתה, אף על פי שהגמרא במסכת גיטין מביאה ראיה ללכידת העיר ביתה. מאיפה היא מביאה ראיה? שנאמר גדה בחורי אף כל קרן ישראל. אז אם ככה יש לך מקור לעניין הזה, הרמב״ם לא מביא את זה. הרמב״ם מביא מקור רק לעניין אחד. מה המקור שהרמב״ם מביא? חרשת ונוסרופוס הרשע את ההיכל ואת סביביו לקיים מה שנאמר, ציון שדה תחרש. למה הרמב״ם חרג ממנהגו ומביא מקור רק בעניין הזה של ציון שדה תחרש? מה מונח בזה? זו השאלה שאנחנו שואלים, לנסות להבין מה מונח כאן. הערה נוספת בדברי הרמב״ם, ברמב״ם הרגיל שתחפשו לא תמצאו את זה, אבל ברמב״ם בהוצאת שבתאי פרנקל תמצאו את זה בגרסה החדשה, שהבח שמעתיק את דברי הרמב״ם מעתיק את הרמב״ם כמו בגרסה שכתובה ברמב״ם פרנקל, הוא היה לו את הגרסה הנכונה ברמב״ם. הרמב״ם מוסיף על מה שנאמר בדברי הגמרא, חרשת ונוסרופוס הרשע ממלכי אדום. הרמב״ם מוסיף עוד שתי מילים, ממלכי אדום. שואל הספר אפיקי מים, מה אכפת לך אם זה מלכי אדום או שזה ממלכי בבל או ממלכי יוון? מה אכפת לך? חרשת ונוסרופוס הרשע. אתה רוצה לדעת מי זה טופוסרופוס? תחפש בכתובים, תדע מאיפה הוא היה ותלמד. איפה זה ביתר אתה יודע? אתה נוסע ביתר, עולה על הכביש ההוא, מגיע משם. הרמב״ם כותב מה הכתובת של ביתר. הוא כותב ביתר, אתה מתחיל לדעת, תברר מה הכתובת של ביתר. מה הרמב״ם פתאום יוצא מגדרו, חרשת ונוסרופוס ממלכי אדום? מונח כאן איזשהו דבר. אני רוצה להציב שאלה נוספת, למרות שאני לא בטוח שנעסוק בה, אבל כדי לייצב את הדברים יש לנו מקור נוסף לעניין הזה. הגמרא בברכות דף ממחת עמוד ב' אומרת, הטוב והמתיב ביבנה תקנוה כנגד הרוגי ביתר. ברכת הטוב והמתיב תקנו ביבנה, אומרת הגמרא, בגלל הרוגי ביתר. דאמר הרב מתנה, אותו היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה תקנו ביבנה הטוב והמתיב, הטוב שלא הסריחו והמתיב שניתנו לקבורה. אז תקנו ברכת הטוב והמיטיב. כותב על זה הראש שם במקום, המשנה ברורה מביא אותו, הטוב והמיטיב ביבנה תקנוה כנגד הרוגי ביתר וקבעוה בברכת המזון. למה אומרים הטוב והמיטיב בברכת המזון? שכולה הודעה. ואמרינן בירושלמי שנחרבה ביתר נגדעה קרן ישראל, הבאנו מקודם את הפסוק, ואינה עתידה לחזור עד שיבוא בן דוד, ולכך שמחוה אצל בוני ירושלים. הדברים האלה של הראש הם הרב סניגרה. בגלל שנחרבה ביתר, לכן מה? לכן אתה צריך להכניס את זה בוני ירושלים? מה קשור בוני ירושלים
לזה שהתושבי ביתר לא הצריכו, וחוץ מזה שהתושבי ביתר הובאו לקבורה. איפה מחוברים שני הדברים האלה ביחד? כדי להבין את השודם של דברים, צריכים ללמוד גמרא, והגמרא הזאת תיתן לנו פתיח להבין מה מונח בכל הנושא הזה של העניין של נחמו נחמו. ישנה גמרא שעסקנו עליה בשנים בעבר, עסקנו בגמרא הזאת מכמה וכמה היבטים, היום אנחנו נעסוק בה מהיבט חדש. הגמרא נמצאת בסיום מסכת מכות, הקטע האחרון של מסכת מכות. מספרת הגמרא על ארבעה מגדולי התנאים, רבן גמליאל, נשיא ישראל, ורבי אלעזר בן עזריה, ורבי יהושע ורבי עקיבא. היו מהלכים בדרך ושמעו כל המונה של רומי בריחוק 120 מיל. הם שמעו רעש של שמחה וצהלה מרומי במרחק של 120 מיל. אני משער שההגות מרומא לא הגיעו מרומא, אלא הגיעו מקיסריה, ששם היה מקום מושבם של הרומאים, שם הם ישבו. אז הם כנראה, היה איזה שמחה שם באמפיתיאטרון, הייתה שזה שמחה, נתנו איזה קריאה, כולם צעקו, שמעו את זה במרחק 120 מיל, שמעו את זה התנאים, התחילו לבכות. התחילו שלושה לבכות, רבן גמליאל, רבי אלעזר ורבי יהושע בכו, ורבי עקיבא התחיל לצחוק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אני לא מבין. שאלו אותך, מה אתה צוחק? תענה, למה אתה צוחק? מה הוא עונה? למה אתם בוכים? תענה, למה? שאלו, למה אתה צוחק? תענה, אומר, לא. תגידו לי קודם, למה אתם בוכים? אמרו לו, הללו קושים שמשתחווים לעצבים ומקטרים לעבודה זרה, יושבים בטח והשקט, ואנו בית אדום רגלי אלוקינו שרוב באש ולא נבכה. אמר להם, לכך אני משחק. ומה לעוברי רצונו כך? לא עושה רצונו על אחת כמה וכמה. פירוש הדבר, אמר להם רבי עקיבא, לכן אני צוחק, הקדוש ברוך הוא משלם להם שכר על מה שהם עשו פעם טובה ליהודים, אז עכשיו הם משחקים. אנחנו אומר, אם לעוברי רצונו כך, תאר לעצמך מה הקדוש ברוך הוא עתיד לשלם. אם אתה רואה מה הקדוש ברוך הוא שילם לנבוכדנצר על שלוש צעדים שהוא עשה, תאר, והוא לא מצווה ועושה, תאר לך מה הוא ישלם ליהודי שהולך לכבודו של הקדוש ברוך הוא. אז מזה לומדים, זה העניין. למדנו גם את זה שיקום מצרורות בשעה שראה את הדוד שלו, רבי יוסי בן יועזר, מובא להריגה, הוא שאל אותו, איפה תראה איזה סוס הרכיב אותך אלוהים שלך, וראה את הסוס שהרכיב אותי אלוהים שלי. מה הוא אמר לו? אמר לו תשובה, אם לעושה עוברי רצונו כך, מה יהיה לעושה רצונו? אם אתה אומר שעובר על רצונו של הקדוש ברוך הוא, תראה מה שהקדוש ברוך הוא משלם לך על כמה מצוות שעשית פה, תאר לעצמך מה מחכה לנו על השכר שנקבל. טוב, עד כאן הקטע הראשון. רבותיי, הגמרא הזאת פלא מופלא. למה פלא מופלא? לגויים אסור לשמוח? בשבע מצוות בני נוח אסור להם לשמוח? מה? הם צוחקים, איך יכול להיות? אנחנו בית המקדש נחבש, איך הם יכולים לצחוק? מה? בגלל שאתה עבל על בית המקדש, לכן אסור להם לשמוח? איפה, מה אתה רוצה? מה הם רוצים? אותם תנאים. מה אתם שמחים? אומר, מה מונח כאן? טוב, יש על זה ספר זרע ברך, נראה אם נספיק בסוף השיעור נדבר גם בו. הסיפור השני מופיע גם שם בגמרא. שוב פעם אחת, היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים, קרו בגדיהם. הלכה שאתה רואה את ירושלים בחורבנה, קוראים את הבגדים. כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל שיצא מבית קודשי הקודשים. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא משחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו בעזר הקרב יומת, עכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכך אני משחק. דכתיב, ועידה לי עדים נאמנים את אוריה, כהן וזכריה בן יבר אחיהו, וכי מה עניין אוריה אצל זכריה? אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני. אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. באוריה כתיב, לכן בגללכם ציון שדה תחרש. בזכריה כתיב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת. בלשון הזה אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. אומר המהרש"ו, זה מעין מה שאנחנו נקרא בהפטרה, נחמו נחמו עמי. אמרו לו פעמיים עקיבא נחמתנו. רבותיי, מה, למה צריכים להגיד פעמיים נחמתנו? יוצא שעכשיו הם התנחמו גם על הסיפור הראשון. כשהוא אמר להם, מלעוברי רצונו כך, לעושה רצונו אחר אחת כמה וכמה, הם לא אמרו לו עקיבא נחמתנו. מתי מופיע? שהוא אומר להם את העניין הזה שהוא ראה, שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, הוא אמר, עכשיו אני רואה ציון שדה תחרש,
תתקיים הנבואה של עוד ישבו זקנים ונקנות. אמרו לו, עכשיו עקיבא נחמתנו. רבותיי, דבר פלא הוא. רבי עקיבא אומר, עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, לא הייתי יודע אם נבואתו של זכריה תתקיים. מה הקשר בין שניהם ביחד? נבואתו של אוריה מה? היא נבואה של זעם. מה הנבואה של הזעם אומרת? ציון שדה תחרש. נבואה של זעם, נבואה של רע, הקדוש ברוך הוא יכול לחזור בו. למה הקדוש ברוך הוא יכול לחזור בו? אם עם ישראל עושה תשובה, אם עם ישראל מתנהג בסדר, אז חוזר מהנבואה. נבואה של טובה הקדוש ברוך הוא לא חוזר. הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים מתקיימת בכל מצב. למה מתקיימת בכל מצב? כי זאת נבואה לטובה, זאת לא נבואה לרע. הנבואה של עוד ישבו זקנים וזקנות בכל מצב תתקיים. הנבואה הראשונה של ציון שדה תחרש עם עם ישראל יקיים את המצוות ויחזור בתשובה, אז הנבואה הזאת לא תתקיים. מה אומר לנו, רבי עקיבא? עד שלא נתקיימה הנבואה של ציון שדה תחרש, לא הייתי יודע עם הנבואה. למה? מה זה תלוי אחד בשני? זו נבואה לרע וזו נבואה לטובה. וחוץ מזה, חסר נבואות שהתקיימו? אבל אם אין את החורבן, אז אין לך את הגאולה. הגאולה הייתה. זאת אומרת, תקעה באנטליה. זה נכון. אבל למה אתה צריך את החורבן? לא יהיה חורבן, והיא עצמו הגאולה. עד שלא התקיימה, אז לא ידעתי אם זה התקיים. אתה צריך דווקא את הראיה של ציון שדה תחרש? כל דברי הנביאים שאמרו לך שיקרה... הוא היה צריך את זה שהעם יבכה על ה... כן, אבל יש נבואות הרבה יותר של הנביא ירמיהו. הוא כתב את מגילת איכה על החורבן עוד לפני שהיה חורבן. למה אתה צריך דווקא את הפסוק הזה של ציון שדה תחרש? אם זה לא יתקיים, הנבואה הראשונה. חסר נבואות, הנביא ירמיהו התנבא. התנבא כסדר. עוד לפני הפסוקים שמובאים לך בנביא עמוס. יש לך לפני זה נבואות, התקיימו הנבואות, אתה אומר כל יום בהפטרה, מי שעולה להפטרה, מה אומר? ודבר אחד מדבריך, אחור לא ישוב רקם, חסר נבואות שהתקיימו, אומר, לא, אני צריך דווקא ציון שדה תחרש, אם לא יהיה ציון שדה תחרש, אם לא יהיה ציון, יהיה רק חורבן, בלי ציון שדה תחרש, זה לא טוב לך, אתה צריך דווקא ציון שדה תחרש, זו השאלה שאנחנו רוצים לבאר מה מונח כאן. טוב, יש כאן עוד כמה שאלות, איך כתוב בפסוק, ועיד עלי עדים נאמנים? איך יכול להיות עדים נאמנים? זה במקדש ראשון וזה במקדש שני. יכול להיות עדים נאמנים? מה זה עדים נאמנים? עדים נאמנים פירוש דבר שבאו שניים ביחד. שניים שבאים ומעידים עדות אחת, זה נקרא עדים נאמנים. אחד במקדש ראשון, אחד במקדש שני, ואתה קורא להם עדים נאמנים? זה שניים שבאו בשתי תקופות, אז הם לא עדים. מה זה עדים נאמנים? טוב, עוד כהנה וכהנה שאלות של דברי רבותינו. אני רוצה ברשותכם ללכת הלאה. הגמרא במסכת סנהדרין, דף צדיקווה בעמוד ב', אומרת הגמרא, אמר לרב נחמן לרב יצחק, משמיע לך אימת עתי בר נפלי? תגיד, שמעת אולי מתי מגיע האדם הזה שקוראים לו בר נפלי? אומר לו רב יצחק, מן בר נפלי? מי זה? מי זה בר נפלי הזה? לא שמעתי אף פעם את השם הזה. אמר לו, משיח. משיח. אומר לו רב יצחק, משיח? הוא בר נפלי קריסלי? לא מצאת שם אחר לקרוא למשיח, רק בר נפלי? איזה מין שם זה? אמר לו, כן, כתוב פסוק בספר עמוס, בפרק ת', ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת. נו, ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת. מתי זה יהיה ביום ההוא? שיבוא משיח. אז הוא יקים את סוכת דוד הנופלת, לכן קוראים לו בר נפלי. אתה מבין את הגמרא הזאת? קוראים לו בר נפלי, למה? כי הוא יקים את סוכת דוד הנופלת. אם היית אומר לי שהוא מפיל את סוכת, היית אומר, קוראים לו בר נפלי. מה הוא עתיד לעשות? להקים. אם הוא מקים, אתה קורא לו בר נפלי, איך צריכים לקרוא לו? מה? בר מקים, בר תקומה, איזה שם שאתה רוצה. אבל מה אתה קורא לו? בר נפלי. איזה שם זה בר נפלי? אז הייתי בטוח שהתשובה של הגמרא תענה לך, כן, קוראים לו בר נפלי. למה? כי המשיח הוא משיח בן דוד. הוא המשיח, והמשיח בן דוד, כידוע לכולם, דוד המלך היה נפל. היה נפל. כתוב במדרש בפרשת בראשית, שבשעה שהקדוש ברוך הוא העביר בפני האדם הראשון, העביר את כל הנשמות שעתידים להיות בכל הששת אלפים שנה, עבר אברהם, יצחק, יעקב, הגיע דוד המלך, כתוב שכמה חייו של דוד המלך? שלוש שעות. אמר אדם הראשון, מלך ישראל, שלוש שעות? ויפול? אמר לו, כן. הוא צריך להיוולד נפל. ואז שאל האדם הראשון, ריבונו של עולם, אני יכול לתת לו חיים? אמר לו, כן. נתן אדם הראשון לדוד המלך 70 שנה. זה הוא נתן לו. לכן, מתי מת אדם הראשון? היה צריך לחיות 1,000 שנה,
ובסוף מתי הוא נפטר? 930. פירוש דבר נתן מחייו 70 שנה לדוד המלך. בסדר גמור. אז אם היית אומר הוא בר נפלי, למה בר נפלי? כי במקור שלו הוא נפל, ויות והוא נפל, והאדם הראשון השלים לו 70 שנה, הבנתי. מה אתה קורא לו? אתה קורא לו בר נפלי, כי עתיד לעתיד קוצרה דוד הנופלת. למעשה, בסוף הקדוש ברוך הוא לא השתמש עם השעות של אדם הראשון. אף על פי שהוא נתן לו 70 שנה, כתוב בחז"ל שהוא הגיע לסוף חייו, הוא התחרט מזה. הוא התחרט, כך כתוב. הוא בא לקדוש ברוך הוא ורצה לחזור בו. הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לחזור, כי היה חתום ששטר. הוא נתן שני בשטר, הוא לא יכול להשתמש בזה. אבל היות והוא רצה לחזור בו, הקדוש ברוך הוא כבר לא השתמש בחיים שלו. בחיים של אדם הראשון. אז איפה הלכו ה-70 שנה? מאיפה חי דוד המלך? כתוב בזוהר שהוא קיבל את החיים שלו מיעקב ומיוסף. למה מיעקב ויוסף? כי יעקב היה צריך לחיות כמו יצחק אבינו. כמה יצחק אבינו חי? 180. יעקב היה צריך להיות כמו, כמה הוא חי למעשה? 147. אז חסר להשלמה, חסר? 33 שנה. יוסף היה צריך לחיות כמו אבא שלו. כמה אבא שלו חי? 147. תוסיף כמה יוסף חי? 110 שנים. תוריד 110, 147 מינוס, כמה יש לך? 37. 37 ועוד 33, 70 שנה. טוב, איפה הלכו ה-70 שנה? איפה הלכו ה-70 שנה של אדם הראשון? הרי הוא נתן 70 שנה, קדוש ברוך הוא לא נתן לו לחזור בו. איפה? הראו לי היום דבר פלא, לא ידעתי ממנו, דבר פלא. הראו לי בספר שנקרא כיסא רחמים של הרב מלמד הכהן. הרב מלמד הכהן היה הרב של העדה הפרסית בירושלים, נפטר בשנת תרצ"ב. הוציא ספר שנקרא כיסא רחמים. בספר הזה הוא שמע מגדולי הדור, כך הוא כותב, לא יודע להגיד לכם שמות, הוא לא מציין, אבל דבר פלא. אומר הספר כיסא רחמים, בשעה שנולד חושים בן דן, פלא מופלא, חושים בן דן נולד נפל. נפל. נולד נפל בלי ידיים, בלי רגליים, שום דבר, נפל, גוש בשר. ונכנס דן האבא שלו בפני יעקב אבינו, וראה אותו דן, וראה אותו יעקב שהוא נמצא בדאון. ראה אותו בדאון, ראה שהוא נמצא ככה במראה שחורה. שאל אותו יעקב אבינו, מה קרה לך? למה אתה מראה שחורה? אמר לו, נולד לי ילד נפל. אמר לו, לך תביא אותו. לך תביא את הנפל. הביא את הנפל לידו, עמד יעקב אבינו בתפילה וביקש עליו רחמים על הנפל. וגדל לו ראש, וגדלו לו ידיים, וגדלו לו רגליים, והכל גדלו לו, הוא ביקש על הכל. על דבר אחד הוא כותב שהוא לא ביקש. על מה הוא לא ביקש? על השמיעה. על השמיעה הוא לא ביקש. למה? לפי שראה שהוא ניצוץ מנשמתו של אדם הראשון, הוא הניצוץ שלו. והיות והאדם הראשון חטא בשמיעה, למה הוא חטא? הקדוש ברוך הוא אמר, לא, לא, לא יכול מהצדד ושמע לכל אשתו. אז לכן הוא נהיה חירש, נשאר חירש. נו, מאיפה החוש עם בן דן הזה קיבל חיים? אומר, הוא קיבל חיים מדוד המלך. ממה? מזה שקיבל דוד המלך שנותיו מאדם הראשון, ואחרי זה הוא התחרט. אז הקדוש ברוך הוא לא רצה לקחת את החיים שלו מאדם הראשון ולתת אותם לדוד המלך. הוא נתן לדוד המלך את השנים של יעקב ויוסף, והעביר את מה? והעביר את השנים של דוד המלך למי? לחושים בן דן. הוא אומר, לכן כתוב, ובני דן חושים. חושים כתוב ח-ש-י-מ. כך כתוב חושים. אומר, תהפוך את האותיות האלה, חושים זה אותיות משיח, הוא אומר. לכן השנים של דוד המלך, שהיה צריך לחיות 70 שנה, עברו לחושים בן דן, שנולד נפל. אלה הדברים שמביא הספר כיסא רחמים, לפי מה שהוא שמע מפי גדולי הדור. טוב, למדנו דבר חדש בדברי רבותינו. מה? חושים בן דן ראשי תיבות דוד. מה? חושים בן דן ראשי תיבות דוד, ראשי תיבות. איך חושים בן דן דוד? מה? חושים בן דן. חושים בן דן, מה זאת אומרת? חושים בן דוד אתה רוצה לומר? לא, זה גימטריית דוד. מה? מה? חטא זה שמונה, נו. בית ומה? בית ודן זה עבר. יפה, חושים בן דן דוד. בסדר גמור. הולך. רבותיי, נחזור בחזרה לשאלה. למה הוא נקרא בשם בר נפלי? על מה? על שם סוכת דוד הנופלת. אם היו קוראים לו כי הוא נפל, בסדר גמור, הבנתי נפל, הבנו. אבל אם לא בגלל נפל, אז בגלל מה?
ואילה ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת, הוא לא מקים, הוא לא מפיל את הסוכת דוד. מה הוא עושה? הוא מרים את הסוכה. אז מה אתה קורא לו ברנף? נקרא לו בתקומי, בתקומה. טוב, אלה הדברים. כדי להסביר את הדברים האלה, בוא נתחיל ללמוד גמרא בסייעתא דשמיא, ומהגמרא הזאת תהיה לנו כמשל, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, לכל המושג של נחמו נחמו עמי. את היסוד שאני אומר עכשיו מופיע בספר לששון ולשמחה, מאמר י"ג בשם הגאון רבי דוד כהן שליטה, ראש ישיבת חברון, ואותו דבר מופיע בספר פרדס סדאי, בפרשת ואתחנן. שניהם אומרים, שניהם בני הדור הזה, שניהם אומרים את אותו יסוד בסייעתא דשמיא, ומהם נוכל להתחיל לבסס דברים. הגמרא בברכות דף ד' עמוד ב', אמר רבי יוחנן, מפני מה לא נאמר נון באשרי? למה לא נאמר נון באשרי? איפה נאמר נון באשרי? איפה לא נאמר? איפה לא נאמר? הפסוק הראשון מתחיל, מלכותך, מלכות כל עולמים ומשלתך בכל דור ודור. האם זה מה? מה צריך להיות הפסוק הבא? נון, אין נון. מה יש לך? סומך השם לכל הנופלים. שואלת הגמרא, מפני מה לא נאמר נון באשרי? אני רוצה לומר לכם שבאשרי אין לא ב' ולא ג' ולא ד' ולא ה', באשרי אין כלום. מה? מה, מה? בסידור שלך יש? אצל האשכנזים אין. אני לא יודע, בסידור שלי אין. אשרי שביתך? אין א' ב'. אה? כל יום אבחקה, אבל השם חלמד, גדול השם עולם, זה באשרי? אה? זה באשרי? אה? אה, אז מה אתה שואל אותי, מפני מה לא נאמר נון באשרי? באשרי? זה לא באשרי. אשרי הביאו מפרק פי דלת. אשרי יושבי ביתך עוד ילו חסלה. מה, מה אתה אומר לי, אין נון באשרי? גם לא ב' וגם לא ג' וגם ד', ואפילו מם סופית אין שם, מה? מה השאלה הזאת? למה אין נון באשרי? כי אין נון גם ב' אין גם ג', מה אתה שואל אותי? מה תגיד לי, השם שזה זה אשרי? רבותיי, שלוש שורות קודם. שלוש שורות קודם. כל האומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אז חז"ל ידעו שאיך מתחיל הפרק הזה. תהילה לדוד, אז מה אתה חושב בפני נון נאמר באשרי? תגיד, מפני מה לא נאמר נון בתהילה לדוד? ככה צריכה להיות השאלה. לא ככה השאלה? לא. חז"ל שואלים, למה לא נאמר נון באשרי? באשרי אין שום דבר, לא ג' ולא ד' ולא ה'. שום דבר, לקחו פסוק מפרק פ"ד בתהילים ואמרו, אשרי שביתך עוד לא חסר לה. אחרי זה יש עוד פסוק. אשרי שככה לא, אשרי שהשם אלוקיו, זה מאיפה? זה גם לא בתהילים באותו מקום. זה פרק אחד קודם. פרק אחד לפני זה כתוב, אשרי שככה לא, אשרי שככה לא. זה פרק קודם. אז מה אתה שואל אותי, מנה מה נון באשרי? גם אותו דבר אין, קוראים לזה תהילה לדוד. אז מה, שכחת שלוש שורות, אתה לא יודע ששינה השם שלוש, שלוש שורות פתאום נהיה נון באשרי. שאלה מאוד יפה. מצאתי תשובה נפלאה בספר שנקרא מגיד תעלומה. הוא מאיר, אני הרבה זמן חיפשתי תירוץ לזה. אומר הספר מגיד תעלומה, תירוץ נפלא. למה התחילו באשרי יושבי ביתך את אשרי? הפרק מתחיל בתהילה לדוד. אז למה פתאום הוסיפו לזה אשרי? אשרי יושבי ביתך עוד יולך הצלע, למה? מה, מה? עוד א'? יש לך אשרי שככה לא. גם באלף, זה מתחיל בנון סופי. גם מתחיל באלף. אז מה אתה צריך עוד פסוק? אה? לא, אבל מה אתה צריך להתחיל באלף? אשרי יושבי ביתך עוד יולך הצלע. אתה צריך להתחיל באלף? אשרי עם שככה לא, אשרי עם שהשם אלוקיו. בסדר, מה אתה צריך שתיים? אתה רוצה להתחיל באלף, כבר יש לך אלף אחת. נו, אז זה שאלת תוספות במסכת ברכות. איפה? בלמדלת אני חושב. אומר תוספות למה? כי הפסוק הזה נדרש על מה? דורשים ממנו שהחסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת לפני התפילה. אז בשביל זה פותחים באשרי יושבי ביתך עוד ילוך הסלע. למד אותך שהתפילה, כך כתוב, היו צריך לשהות שעה אחת לפני התפילה. ככה לומד תוספות במסכת ברכות דף למד א'. טוב, הבנו. אשרי עם שככה לא, למה? זה לא מופיע בתהילה לדוד. זה פרק אחד קודם, נגמר. אשרי עם שככה לא, אשרי עם שהשם אלוקיו. צירפו את זה ביחד, ותהילה לדוד. למה צירפו את זה ביחד, תהילה לדוד?
למה? בשביל מה צרפו את זה? מה התשובה? וזה אמרתם נכון, מה התשובה? יאב, אתה רוצה להתחיל את הפרק הזה שיהיה לו א' ב'. אם אתה רוצה שיתחילו ב' ב', לכן פתחו במה? אשרי עם שככה, לא אשרי השם של השם אלוקיו. אתה יכול להשתמש בתהילה לדוד. כי בתהילה לדוד יש לך א', למה? תהילה לדוד, ארומך אלוקיו, אז יש לך ארומך, יש לך א'. אבל הם לא רצו להשתמש ב' הזאת של ארומך, אלא במה? הם רצו א' בתחילת פסוק. כמו שב' זה בתחילת פסוק, בכל יום זה פסוק. אז הם רצו גם את א' בתחילת פסוק. הם לא התאפקו בזה שכתוב ארומך אלוקיו אל המלך. רצו את זה בתחילת פסוק? אם רצו את זה בתחילת פסוק, לכן מה? לכן אמרו, תיקח את הפסוק שמופיע לפני תהילה לדוד, ותחבר אותו, כמדומני פרק קמ"ג, תחבר אותו לתהילה לדוד, וכך יתחיל לך הפסוק הראשון באלף. אשרי שביתך הודו לך סלע זה בשישה אחת, אשרם שככה לא, ואחרי זה בכל יום הבחקה, בזה תתחבר. בראבו. אומר הספר מגיד תעלומה, אומר המגיד תעלומה, זה מה ששאלו חז"ל, למה אין נון באשרי? אתה הופך את כל העולמות כדי להכניס מה? כדי שא' יתחיל פסוק. לא טוב לך ארומך אלוקיו. למה? כי אתה רוצה א' בתחילת פסוק. שא' יהיה בהתחלה. מה הרווחת? בפרק הזה יש הכל, חסר לך נון. אם חסר לך נון, אז בין כל הפרק הזה אין בו את א' ב'. אם אין לך את א' ב', אז מה אתה מחפש להביא את האשרי מאונו לולו? אתה הולך להביא את האשרי מאיפה? פרק אחד קודם. למה? כדי לפתוח ב' ב'. אתה פותח באלף בשביל מה? כדי שיהיה לך תמוני אפים, שיש לך את כל האלף. שואלת הגמרא, מפני מה אין נון באשרי? מה, הם לא ידעו שקוראים לזה תהילה לדוד? הם ידעו שקוראים לזה תהילה לדוד, אבל הם שואלים מפני נון באשרי. הלכת להוסיף אשרי עם שככה לא אשרי השם, השם אלוקיו, למה? כדי שיהיה לך אלף, בית, ג' ד', הכל בסדר. שואלת הגמרא, מה הרווחת? הרי חסר שם נון. למה אין נון? אז יש לך א' ב', חכם חנון. אז מובן טוב מאוד, ולא שהגמרא לא ידע שהפרק הזה מתחיל בתהילת דוד. כי קודם לכן אומרת הגמרא, למה אומרים תהילת דוד בכל יום? מובן טוב מאוד. רבותיי, למה אין נון באשרי? אומרת הגמרא, כי נון מסמן נפילה. נפילה. והיות וזה מסמן נפילה, לכן אין נון באשרי. איפה הפסוק? הפסוק מופיע בנביא עמוס, אומר הנביא. נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. לכן לא אין נון באשרי. אמר רב נחמן בר יצחק, אפילו אחי, חזר דוד ושמחה ברוח הקודש, שנאמר, סומך השם לכל הנופלים. הנה, הביא לנו את הנפילה, פסוק אחרי זה. סמך אחרי זה, סומך השם לכל הנופלים. אז בתוך הסמך תכניס גם את הנון, אז יהיה קצת שינוי. סמך ונון, אם אתם רוצים, אפשר לחבר את הנון והסמך, ונון וסמך ביחד יוצאים את המילה נס, אבל בעזרת השם נדבר על זה פעם אחרת, איך מייצרים את המילה נס, בתוך סומך השם לכל הנופלים. טוב, רבותיי, אלה הדברים. במערבה, בארץ ישראל, תרצו איזה תירוץ אחר. נפלה, לא תוסיף. נפלה, אם היא נפלה, היא יותר לא תיפול. קום בתולת ישראל. זאת אומרת שהם אמרו, בוא תשנה את הפסיק. בפסוק כתוב, נפלה, לא תוסיף, קום. בתולת ישראל. אומר לא, נפלה לא תוסיף. אחרי שהיא נפלה, מה תהיה התוצאה? קום בתולת ישראל. אז או שאתה שם פסיק אחר, או שכביכול אתה מוסיף שם מילה. נפלה לא תוסיף ליפול בתולת ישראל. זה מה שכתוב בפסוק. איזה פירוש יפה. רבותיי, אם אתה מדבר על בתולה, והנפילה היא נפילה של אישה, אז מה צריך להיות? נפלה, ומה ההמשך צריך להיות? לא תוסיפי, ומה אחרי זה? קומי. לא? אתה מתחיל במה? בנפילה של נקבה, והקימה היא קימה של זכר. נפלה, לא תוסיף קום, לא תוסיף לקומי. מה זה לקום? הנפילה של נקבה. אומר המפרש שמה, פירוש הדבר, שהנפילה היא נפילה של נקבה. והעמידה היא עמידה של זכר, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, הגמרא הזאת היא מרב סניבה. באים חז"ל במערבה והופכים משמעות של פסוק. הפסוק אומר נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, נפילה אומר אין לה יותר תקומה, אז לא, צריך לשנות את זה. נפלה לא תוסיף ליפול קום, אלא מה? קום בתולת ישראל. איך ייתכן להבין דבר כזה, למה? שואל הספר לששון ולשמחה, דבר נפלא, אומר אני לא מבין. כל הפסוקים שם בנביא עמוס, הכל מדבר על דברים נוראים שיקרו לעם ישראל, תחילת פרק ה'.
שימו את הדבר הזה אשר אנוכי נוסע לכם קינה בית ישראל, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, נטשה על אדמתה אין מקימה, כי כה אמר השם אלוקים, העיר היוצאת 1,000 תשאיר 100, והיוצאת 100 תשאיר 10 לבית ישראל. תראו איזה דברים נוראים, אומרים, לא, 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 צריך לשנות, נפלה, לא תוסיף ליפול, מה יהיה אחרי זה? קום בתולת ישראל. איך אתה יכול לשנות מהמשמעות הפשוטה של הדברים, לשנות את המשמעות, תגיד, נפלה, אבל לא תוסיף ליפול, משם יהיה לקומה. דבר נפלא ביותר, כותב המלבים, כותב הספר, הגאון מווילנה, בביאורו שם על הגמרא מסכת ברכות. אותו דבר תמצאו גם ביערות דבש, בחלק א', סוף דרוש ט', כמעט מילה במילה מדברי הגאון מווילנה. אומר הגאון מווילנה, דע לך, שמה שהגמרא מתכוונת, יש בפסוק הזה יש ברכה וקללה ביחד. פירוש הדבר, נפלה, לא תוסיף קום, זה מכיל גם ברכה וגם קללה. מה הברכה? הברכה זה קום בתולת ישראל, והקללה זה נפלה, לא תוסיף. אבל בקללה הזאת של נפלה, לא תוסיף, מונח ברכה. למה? אומר הגאון מווילנה. בואו נסביר את הדברים, והגאון מווילנה מסביר אם זה גמרא. ישנה גמרא מסכת חגיגה בדף י' ד'. י' ח' קללות קילל ישעיה הנביא את ישראל. ישעיה הנביא קילל את עם ישראל 18 קללות. ולא נתקררה דעתו, הוא לא נח והגיע מה שנקרא לרוויה, עד שאמר, ירהבו נער בזקן. הוא אומר, תשמע, הקטנים האלה ייכנסו בזקנים. הוא אומר, ברוך השם, שבאה הקללה הזאת, ברוך השם, אומר, הגעתי למיצוי הקללות, זה המקסימום. רבותיי, מה זאת אומרת לא נתקררה דעתו? מה, הנביא ישעיהו חיפש לקלל את ישראל, אומר, עד שלא מצאתי את הקללה, מה שנקרא, בפיניש, לא גמרתי את הקללה. מה, איך אתה מבין דבר כזה? הוא אומר, לא נתקררה דעתו, איך אתה מבין דבר כזה? מה מונח כאן? בא הגאון מווילנה, דרך אגב, במהרש"א הוא אומר שהקללה הזאת האחרונה יש בה ברכה גדולה. למה ברכה גדולה? כיוון שהקניין הזה של ירבו נער בזקן זה אחד הסימנים לביאת משיח, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין צדיק זין. אומרת הגמרא בעקבתא דמשיחא, כתוב נערים פני זקנים, ילבינו. אז אומר מה שהוא אמר ירבו נער בזקן, אומר הקללה הסופית, אומר משם ואילך רק במשיח. אז לכן אומר לא נתקררה דעתו, כי מהקללה הזאת במשיח תתקנו, כך אומר המהרש"א. טוב רבותיי, בא הגאון מווילנה ואומר דבר נפלא. בא הנביא עמוס ואומר לך נפלה, לא תוסיף. למה? כי אין יותר לאיפה ליפול. אין יותר לאיפה ליפול. הגיעו לתחתית, מה שנקרא, לשיא השפלה עד למטה. מכאן מה יש? רק על העלייה. אומר הנביא, הכללה נוראה, נפלה, היא תיפול, אבל לא תוסיף ליפול עוד. למה לא תפסיק ליפול עוד? כי אין לאיפה. הוא כבר הגיע לתחתית. מהתחתית הוא אומר, מה יש? רק עלייה. אומר הגאון מווילנה, אז יש כאן שני חלקים. החלק הראשון הוא קללה, הנפילה עד איפה, נפלה לא תוסיף, אין יותר לאיפה ליפול, עד הרצפה, עד אין יותר איפה ליפול. מכאן ואילך מה יש? מכאן ואילך רק לקום. אומר הגאון מווילנה, זה הפשט שמונח כאן גם ברכה וגם קללה, לא שבמערבה שינו את זה. במערבה הסבירו לך מה מונח בקללה הזאת. מה הקללה? הקללות בא לומר לך, תדע לך, אתה הולך ליפול, והנפילה עד הסוף אין יותר. מכאן ואילך, אם הגעת לסוף, מה יש ההמשך? מכאן עולה בחזרה. אומר הגאון מווילנה, זה מה שאמור, ולא נתקררה דעתו. מתי נתקררה דעתו של ישעיה הנביא? מתי זה קרה? שהוא הגיע מה שנקרא לסוף. מה היה הסוף? אמר, ירבו נער בזקן, יגיעו למצב כזה, מכאן ואילך אומר, אין יותר לאיפה לרדת. הגעת לתחתית. אומר, ברגע שהגעת לתחתית, מכאן יש רק צמיחה. טוב, עד כאן הדברים של הגאון מווילנה, פשט נפלא ביותר. אם ככה רבותיי, נוכל בסייעתא דשמיא להתחיל לגזור קצוות. רבי עקיבא רואה שועלים הולכים בהר הבית, ביחד עם התנאים האחרים. רבי עקיבא רואה שועלים הולכים בהר הבית, הוא הזדעזע, הזדעזע. שועלים, הם התחילו לבכות והוא צוחק. מה הוא צוחק? עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה ציון שדה תחרש, לא הייתי יודע אם תתקיים הנבואה של מה? של עוד ישבו זקנים וזקנות וחובות ירושלים. למה? כי המצב של ציון שדה תחרש זה המצב שהמקדש הגיע לדיוטה התחתונה. אין יותר מה לרדת שמקום המקדש הפך למקום שחיות מסתובבות שמה,
זה שיא הנפילה שיש, אין יותר לאיפה ליפול. הגעת מה שנקרא לתחתית שבתחתית, זהו, אין יותר. אם הגעת למצב של אין יותר, מכאן מתחיל צמיחה. אומר רבי עקיבא, הגעת לידים נאמנים את מה? את אוריה של ציון שדה תחרש. שמה יעשה אוריה עם ציון שדה תחרש, מה זה יביא לך? זה עצמו יביא עוד ישבו זקנים וזקנות. אמר רבי עקיבא, אני יודע שנבואות התקיימו. יש מגילת איכה שכתב הנביא ירמיהו, לא חסר. אבל כל זה עדיין לא מוכיח שירדנו עד לדיוטה התחתונה. מתי ירדנו לדיוטה התחתונה? כשאתה רואה את בית המקדש הפך למקום ששואלים ילכו בו. אם שואלים מהלכים בו פירוש דבר, הגענו כבר לדיוטה התחתונה. אם משם אומר אין מצב אחר, מה המצב? משם אנחנו מתרוממים למעלה. אומר הספר פרדס עדיי, על פי זה תבין מה פירוש הדבר. שקוראים למשיח ברנפלי. מה זה ברנפלי? אותו דבר מביא עיון יעקב, כמעט את אותם מילים. מה זה ברנפלי? ביום ההוא הקים את סוכת דוד הנופלת. מה זה? סוכת דוד הנופלת פירוש דבר שהגיע כבר לתחתית. הוא בא להקים אותה. זה הסימן. אתה יודע מתי יבוא המשיח? ביום ההוא שהסוכה של דוד המלך תגיע עד הרצפה, שתהיה במצב של נפילה עד הקרקע. ברגע שהיא תגיע לנפילה עד הקרקע, משם מגיע ברנפלי. פירוש דבר שהמשיח מתי מגיע? שהוא נופל עד הרצפה. אם הוא נופל עד הרצפה, מכאן מתרוממים למעלה. את אותו יסוד כותב החסד לאברהם, מעיין א' נהר ג', הוא מביא את הגמרא מסכת סוטה, דף ממתת. אין לך יום שאין קללתו מרובה מחברו. עד מתי ירד? עד מתי תהיה הגאולה? אומר הספר מעיין חסד לאברהם, וזהו שאמר הכתוב, סוכת דוד הנופלת כאילו למי נופלת ויורדת עד שתשכב לאפר. וזה שאמר הכתוב, כי שחה לאפר נפשנו דווקא לארץ בתננו. מה ההמשך של הפסוק? קומה עזרת לנו. פירוש דבר שהגעת לאפר, הגעת לתחתית, משם ואילך לאיפה אתה מגיע? משם ואילך אתה רק מתרומם. אם ככה אומר רבי עקיבא, אתם בוכים שמה? ראיתם שואלים מהלכים בו. אני כשאני רואה שואלים מהלכים בו, אני צוחק. למה אני צוחק? כי באותו רגע שהגענו לתחתית, משם ואילך יש רק קומה. על פי זה, אומרים שני הספרים האלה, ששון ושמחה, פרדס עדיי, שניהם אומרים את אותו רעיון. חרשת ונוסחו פוס הרשע את ההיכל לקיים מה שנאמר ציון שדה תחרש. שאלנו למה הרמב״ם לא מביא את הפסוק שמדבר על לקידת ביתר, לקיים מה שנאמר גדה בחורי אף כל קרן ישראל, אז זה הוא לא מביא פסוק. על מה הוא בחר להביא פסוק? מביא פסוק רק על דבר אחד, על מה? על ציון שדה תחרש שנחרב בית המקדש. מה חשוב לו כל כך לציין את זה? התשובה פשוטה מאוד. כי ציון שדה תחרש זה השיא של החורבן. אין יותר גרוע מזה ששואלים מהלכים שמה. אין יותר גרוע שלא נשאר זכר. על מה מביא הרמב״ם? בגרסה שמביא הרמב״ם שבתאי פרנקל? תונוסחופוס ממלכי אדום. מה אכפת אם זה מלכי אדום או לא מלכי אדום? אומר הספר אפיקי מים, יש הבדל עצום אם זה מלכי אדום או לא. למה? כי בשעה שאדום החריבה את בית המקדש, מה נאמר בפסוק? אומרים, נאמר בפסוק, זכור השם לבני אדום, את יום ירושלים האומרים, ערו ערו עד היסוד בה. פירוש הדבר שמלכי אדום לא רק החריבו את הבית, אלא גם עשו, עקרו את היסודות. אומר תונוס חופוס הרשע היה ממלכי אדום, שמה עשו? חרשו את בית המקדש ועקרו את היסודות. באותו רגע שעקרו את היסודות, מה? מכאן מתחילה צמיחה, מכאן מתחיל בניין. הבניין מתחיל אחרי שהשדה נחרש, נחרש הבניין, מזה מתחיל לצמוח דבר. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר הספר אפיקי מים, רעיון כל כך יפה. במדרש, בפרשת ויצא על חלום הסולם, מביא, ידוע לכולם, שכל חלום הסולם מדבר על בית המקדש. ברוך אתה אבינו, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מדברים. כל חלום הסולם מדבר על בית המקדש. אומר המדרש, בראשית רבה פרשה סמכתת, מלמד שראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו את בית המקדש בנוי, חרב ובנוי. איפה זה מופיע? שאמר יעקב אבינו, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. אומרים חז"ל בראשית רבה פרשה סמכתת עוד זין, מלמד שראה הקדוש ברוך הוא ליעקב
בית המקדש בנוי וחרב ובנוי. בית המקדש בנוי שנאמר, ויאמר, מה נורא המקום הזה, זה בנוי. שנאמר, נורא אלוקים במקדשך. אין זה, זה חרב. שנאמר, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשקו עינינו. כי בית אלוקים בנוי מחדש. בנוי משוכלל לעתיד לבוא, כמו שנאמר, כי חיזק ברכי שערייך. רבותיי, יש לנו בית המקדש אחד בנוי, איפה נאמר, מה נורא המקום הזה. יש לנו עוד בית מקדש אחד בנוי, שנאמר, כי אם בית אלוקים, איפה הוא חרב? חרב הוא באין זה. מה זה אין זה? פירוש הדבר שלא נשאר זכר מהזה הזה. לא נשאר זכר מבית המקדש. לא מנורא אלוקים ממקדשך, וגם אין זכר לכל המושג הזה של בית המקדש. אם ככה אומר לנו המדרש, הראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבין, מה הראה לו? הראה לו בית המקדש בתפארתו, ויראה ויאמר מה נורא המקום הזה, המקום הזה מה נורא אלוקים מקדשך. אבל אם אתה רוצה לדעת איך ייבנה בית המקדש הבא, אתה יודע איך הוא ייבנה? כשיגיע למצב של אין זה, שיגיע למצב שאין שום זכר לבית המקדש, שהכל חרב ואין זכר, מכאן מתחיל הבניין החדש. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו, שציון שדה תחרש, מה הוא? זה הבניין המחודש של הקדוש ברוך הוא, כך בונים את בית המקדש. כשאתה יודע שמתחיל בניין, במה הוא מתחיל? אתה רוצה להתחיל לזרוע, במה אתה מתחיל? קודם כל אתה חורש את השדה, החרישה תביא אחרי הבניין מחודש, שם אתה יכול להצמיח בניין מחודש. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא ביותר. בהפטרה האחרונה מתוך שיבא דנחמתא, ההפטרה האחרונה, מה אנחנו אומרים? סוס אסיס בהשם, נקרא את זה בעזרת השם פרשת ניצבים וילך. סוס אסיס להשם, תגן נפשי באלוקיי, כי הלבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעטני. כחתן יכהן פאר, וכחלה זה ראוי התצמיח. כן, השם אלוקינו, השם אלוקים, יצמיח צדקה ותפילה נגד כל הגויים. כותב הרד"ק על הפסוק הזה, מובא בספר פרדס עדיי. אומר הרד"ק, אם שיל ישועת ישראל לארץ שתוציא צמחה, כי היה הגרגיר בארץ נפסד ונשחט, ואחרי שהוא נפסד ונשחט, מה קורה? יצמח ויתחדש וישוב למה שהיה, ויותר טוב ויפה בחידושו. כי ברוב החדש טוב יותר מן הישן, ועוד כי מגרגיר אחד יצאו כמה גרגירים. כן, ישראל, היו ימים רבים בגלות, נשחטים ונפסדים, וכמעט אבדה תקוותם, ויצמחו בהגיע עת הגאולה, ויפרו וירבו ויוסיפו על מה שהיו במספר, בכבוד ובגדולה. יותר ממה שהיה, כפלי כפליים. ולכן המשיל אותם לגינה שתצמיח זרועיה. למה הוא לא אמר כעצים שמצמיחים פרי? כי הירקות אינם צומחים כאחד, אלא לפי תא השנה. תקופה אחת הוא שם שם מלפפונים, אחרי זה הוא שם שם אבטיחים, אחרי זה עושה מילונים, ואחרי זה בצל. יש תקופות כל פעם. אומר הספר מצודו, אומר הרד"ק, ככה הגאולה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל תהיה גאולה מגוונת. יבוא עוד נס ועוד נס ועוד נס, כמה סוגים, בדיוק כמו גינה, כמו שדה, שאתה מביא לו כל מיני דברים. אותו דבר אומר שם מצודו דוד. כמו הארץ מוציאה צמחה אחר שתירקב ויפסד הגרגיר הזרוע, כמו כן הגינה מצמחת הדברים הנזרעים בה אחר ההפסד, כן יצמיח השם לישראל צדקה והילול. עד כאן דברי המצודו דוד. אם ככה נוכל להבין מה שחז"ל אומרים לנו בגמרא מגילה דף ט"ז, ורבנו עובדיה ספורנו מדברים על זה בפסוק והיה זרעך כעפר הארץ. כותבת הגמרא, דע לך שעם ישראל יורדים, יורדים עד לעפר, כשהם עולים, עולים עד הכוכבים. למה ירידה עד לעפר? כי מהעפר אין יותר מאיפה לרדת, זהו, העפר זה התחתית, מכאן אתה יכול לעלות ולהגיע עד הכוכבים. פירוש הדבר, מצד אחד ירידה לעפר מסמלת כללה, אבל מצד שני, מזה אין יותר נפילה, משם יראה שיש רק קימה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין רעיון יפהפה של רבי פנחס מקוריץ בסמרו אמרי פנחס, מאמרי תשעה באב. דע לך, כמו שהבאנו מקודם, מהמצודות, שאתה רוצה להצמיח דבר, הוא צריך קודם כל להירקב, אותו דבר הוא אומר גם בתשעה באב. אומר לנו מרן הבית יוסף, אתה יודע איפה אתה צריך לשבת בתשעה באב? איפה אתה יושב? על הרצפה. למה לא תשב על הספסל? אומר המשנה ברורה שמי שקשה לו יושב על הספסל. למה הבית יוסף אומר יושבים על הרצפה?
אומר, אתה יודע מה יש לי מעל הרצפה? כי מרצפה אי אפשר ליפול יותר. אם אתה יושב על כיסא ומישהו סחף לך את הכיסא, אתה נופל על הדבן או שובר, אתה יכול לשבור את המפרקת. כשאתה יושב על הרצפה ומכאן כבר אין שום דבר איפה ליפול. מה? נפלת כבר, אתה כבר על הרצפה. ותיזהר שלא תיפול. מתי תיזהר שלא תיפול? אתה יושב על כיסא של כתר, פתאום הרגל החליטה לשחרר, קצת למתוח את עצמה, לשחרר את עצמה. ואתה מושא את עצמך פתאום על הרצפה, אומר, תשמע, בתשעה באב שב על הרצפה, אומר, למה השבת על הרצפה? כי מכאן מה יש? נפלאה! הגעת לרצפה, מה יש לך עכשיו? קום בתולת ישראל. אומר הספר עם רפינחוס, אומר דבר נפלא. 18 עמדת עמידה, ערבית, גמרת ערבית, מה אומרים לך? שב על הרצפה. מהקימה של עמידה בהכי זקיפות קומה שאתה נמצא, מעכשיו, הופ, על הרצפה. גמרת שחרית, מה אומרים לך? שב עכשיו תרד על הרצפה. למה? הכי נמוך, שם תרד. למה? כי מכאן כבר מה? מכאן כבר אין נפילה. פירוש דבר, מזה רק תקום. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, נצרף לזה עוד דבר נפלא. איפה קבעו את ברכת הטוב והמיטיב? מה הטוב והמיטיב? הטוב על הרוגי ביתה והמיטיב על הרוגי ביתה. שמה? הטוב שמה? שלא הצריכו. והמיטיב על מה? שיבואו לקבורה. לאיפה הסמיכו את זה? אומרת הגמרא, הטוב והמיטיב ביבנה תקנוה. איפה הסמיכו את זה? ובני ירושלים. מה פתאום בונה ירושלים? מה פתאום? מה התשובה? קודמן שהם לא נקברו, אין ובני ירושלים. מתי מתחיל ובני ירושלים? כשיש הטוב שלא הצריכו, אבל זה עדיין לא המיטיב, עדיין אין ובני ירושלים. מתי יש לך ובני ירושלים? כשהגיע המיטיב, קברו אותם. ברגע שקברו אותם, זה ההתחלה של בוני ירושלים. אומר לך המשנה ברורה, גמרת לקום לשבת על הרצפה כל תשעה באב. אחרי שגמרת, לאיפה תלך, אומר הרמו? לך לבית קברות. מה יש לחפש בבית קברות? מה קרה? מה יש לחפש בבית קברות? כי אחרי שאתה מגיע למצב של מיטיב, מה זה? הובאו לקבורה? מה השלב הבא? ובני ירושלים. זאת אומרת שהמיטיב שהובאו לקבורה, זה מביא אותך למה? לבניין ירושלים. איך אתה רוצה להתנחם? ישבת כל היום על הרצפה. קוננת קינות. עד מתי? קוננת קינות עד הצהריים. כך כתוב, לקונן בצהריים, אומר לנו הרמו, גמרת לקונן, לך לבית קברות. בית קברות? מה יש לך פה בבית קברות? אומר המשנה ברורה, אל תיכנס לבית קברות. זה חיצונים, אל תיכנס. איפה תעמוד? תעמוד בחוץ. מה יש לך פה בבית קברות? אומר, תראה, כי אחרי הטוב והמיטיב, אתה יודע מה מגיע? אחרי הטוב והמיטיב מגיע ובני ירושלים. זאת אומרת, כשהם נקברו, זה תחילת הבניין. ללמד אותנו, רבותיי, יש לנו מהלך, והמהלך הזה נקרא, כשהגעת כבר לתכלית, אין יותר מקבורה. אחרי קבורה יש רק תחיית המתים. פירוש דבר, זה ההתחלה של התהליך של בניין בית המקדש. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נביא עוד רעיון נפלא של רבי יצחק קוטנר, ובזה בעזרת השם הגענו לנחמו נחמו עמי. רבותיי, בלשון הקודש, כמעט ואין מילה בלשון הקודש שהמשמעות של הדבר והיפוכו. כמעט ואין דבר כזה. מצאו מילים בודדות של דבר והיפוכו. אחד המילים שהוא דבר והיפוכו, זה המילה נחמה. נכון? אתה בא לנחם מישהו, לא עלינו, אתה בא לנחם מישהו שקרה לו אסון. מה אתה בא? נכנס ואומר לו, מן השמיים תנוחמו. מה אתה רוצה להגיד לו בזה? מה אתה רוצה להגיד לו? תתנחם. נכון? תתנחם. הנחמה מצד מה הבא? הלו, אתה בא למישהו, אתה אומר לו, המקום ינחם אותך, מן השמיים תנוחמו. מה אתה אומר לו? המקום הזה הקדוש ברוך הוא. המקום הקדוש ברוך הוא, מה אתה אומר לו? שהקדוש ברוך הוא ינחם אותך. יפה. אחרי שאתה אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה להביע בזה? מה אתה רוצה להביע בזה? שמה? אני לא יכול לנחם אותך. אני לא יכול. מי ינחם אותך? הקדוש ברוך הוא. מן השמיים תנוחם, מהמקום ינחם אותך, הכל נכון. אני לא! הקדוש ברוך הוא כן, מצד אחד נחמה אתה נוסך בו עידוד, מה זה נחמה? אני רוצה לנחם מישהו, מה אני הולך לעשות? לתת לו תקווה, לא? שמה אני אמר לנחם? לתת לו תקווה. מצד שני המילה נחמה, מה בביאה? מה מה? לא, זה מביא חרטה. וינחם השם על הרעה שדיבר לעשות לעמו, אז מה זה וינחם?
מה זה המילה וינחם? הוא התחרט. וינחם השם כי הוא ברא את האדם, נכון? הוא נחם, מה הוא? התחרט שהוא ברא את האדם. אז מה אתה אומר? שהקדוש ברוך הוא בעל הנחמות. מה זה בעל הנחמות? הוא בעל החרטות. אם אתה אומר שנחמה זה חרטה, וינחם השם על הרע אשר, ואתה אומר ברצה ואחליצנו בעזרת השם, תאמר מחר בערב, מה תגיד? כי אתה הוא בעל הישועות, בעל הנחמות. אתה מביא ישועות ואתה כל הזמן מתחרט. לא ככה. מה הפירוש של דבר? בעל הישועות ובעל הנחמות, מה זה? רבותיי, יש לכם פשט? רבותיי, בואו נראה פשט נפלא. נפלא, רבותיי, מיליארד דולר. יודעים מה זה? אתה יכול לנחם מישהו. אתה רוצה לנחם מישהו, אתה יכול לנחם אותו. בן אדם, רחמנא ליצלן, הפסיד את כל כספו. היה מיליונר, עכשיו נהיה בעירום ובחוסר כל. אין לו מה לאכול. אתה יכול לנחם אותו? מה תגיד לו? תשמע, הכרתי את זילברשלג, נפל, שנתיים היה ככה, אחרי זה תובג הגלגל. מישהו אמר לי שהוא פעם היה בכותל, היה אחד כל הזמן צעק, ריבונו של עולם תעשה לי פנצ'ר. ריבונו של עולם תעשה פנצ'ר. הוא אומר, זה עוד לא שמע, שמע כל מיני דברים. אבל כזה דבר, הוא חיכה עד שהוא גמר להתפלל, ניגש אליו, אמר לו, סליחה כבודו, מה זה התפילה הזאת, מאיפה הבאת את זה? אז הוא אומר, תראה, אני כבר הייתי בכל מיני מקומות בגלגל ענק, הוא אומר, העולם הזה הוא גלגל, אומר, הייתי קצת, עליתי, אומר, כבר הייתי מה שנקרא בפסגה, לרדתי מה שנקרא עד התחתית, השקעה אחת לא טובה, טק, נפלתי עד התהום, אומר, עכשיו אני שוב פעם הגלגל הסתובב, עכשיו אני למעלה, אומר, עכשיו המזל בטופ, ביקשתי למשל, תעשה פנצ'ר שהגלגל לא יסתובב עוד פעם, שישאר תקוע למעלה, כי זה מסתובב כל הזמן, אז ביקשתי. אתה הולך לנחם מישהו, הפסיד את כל עולו, מה אתה יכול להגיד לו? שמע, היה כאלה, הכרתי אחד, לידי בבת הכנסת, היה עשיר גדול, רחמנא ליצלן, ירד מכל נכסיו, מכרו לו הבית, הלך לגור בתוך מחסן, הגדול גדול, היה לו ג'קוזי, קקוזי, היום יש לו צינור, הוא מתיז על עצמו ככה עם צנרת, אבל אחרי 3 שנים, לאט לאט, קדוש ברוך הוא יחזיר אותו למזל, תראה, אל תדאג, יהיה בסדר. מישהו חולה, אתה ניגש, אומר, שמע, זה יש לך, הכרתי אחד. שמע, זה לא כמו שאומרים לך שאתה הולך למות, זה לא נכון. הכרתי אחד, היה לו אותו מקום, אפילו יותר גרוע. לא רק שמה, גם שמה היה לו עם גורות אפילו לשמה, זה יצא אפילו מחוץ לבית הגורות. הוא אומר, תשמע, יצא מזה, תאכל גזר, חסה, קולרבי, ותרצה מים מינרלים. תראה שאתה תצא מזה בעזרת השם. יופי, אתה מעודד אותו. זה המקסימום עידוד שאתה יכול להגיד, מקסימום. אבל, ישנם דברים שאתה לא יכול לעודד. אתה לא יודע מה לעודד. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו יודע להביא אותך למצב שאתה תתחרט מכל הדברים הרעים שאמרת על כל המצבים הכי קשים שלך. למה? בוא ניקח דוגמה. יש לך 5 מיליון דולר, והקדוש ברוך הוא יעזור שלכולם יהיה 10 מיליון דולר. 5 מיליון דולר שיהיה רק לעניים. בקיצור, יהיה 10 מיליון דולר. ויש לך הצעה, מכרז, עושים מכרז עכשיו לקנות מגרש. 5, מינימום 4.5, עשית שקלול, ישבת, הצעת 5 מיליון. 5 מיליון הצעת. בקיצור, הלכת למכרז, ברוך השם, אתה יוצא, יש לך 5 מיליון זומן, הבאת צ'ק בנקאי כבר על 0.5 מיליון שקל, 10% מהעסקה, הבאת, הפקעת בקופה, שמת, והגעת, צריך להגיע למכרז, יושבים שם, והמכרז, יש קרוס שאומר, 5 מיליון פעם ראשונה, 5 מיליון 100, יש קרוס. אז אתה בדרך לזה, מתחיל ב9 בבוקר, ובדיוק אתה מגיע, יש פקק, על הז'בוטינסקי, אתה בדרך לבית עמות משפט, יש שם מכרז, על הז'בוטינסקי. שכנה עליך עם ארגז תפוחי עץ, טאק, נבעלה מזה רכב שחלף שם, נפלו לה כל הארגזים, תפוחים על כל הכיוונים. מילא התפוחים, שהזכנה תברח, היא לא פה, היא הולכת תפוח אחד, כל אחד עליו. ותגידי, את נורמלית, אני אתן לך מסעית של תנובה עם תפוחים. זוזי כבר, תני לי לגשת המכרז, אני יכול לעשות את זה. וואחד מכה, איך אומרים? אקזיט, לא? נעשה אקזיט. 5 מיליון, נקנה לך משאית של תפוחים של תנובה. בראבו. ואז כנה, כולם מצפצפים, היא מרימה כל תפוח, אפילו מנגבת אותו. שמה בארגז, הכל הרוז, ארזה את הכל, אתה לכולם שלום, אברהם עבר חצייה. אתה מגיע למכרז, מכרו את זה 5 מיליון ו-20 אלף שקל. על הזקנה הזאת. למה יש זקנים? למה יש מעבר חצייה? למה יש להם תפוחים?
מי מעביר אותם את הכביש? מי המציא את ז'בוטינסקי? בקיצור, יש לו טענות על כולם. למה מאריכים ימים? למה לא סגים אותם בבית אבות? למה ז'בוטינסקי הרחוב עקום בדיוק נפלה? כן, יש לו טענות. חלפו 5 ימים, והתברר שמהאקזיט הזה יצא אקסידנט. התברר שהמגרש הזה זה בלוף אחד גדול. ומי ששם שם $5 מיליון, נשאר אני מרוד, עשו לו מה שנקרא, לא יודע איך קוראים לזה. איך קוראים לזה? כיפה אדומה? כיפה אדומה. חשבתי דווקא צ'יפופו. בקיצור, נשאר בלי כלום, הלך הכל, אין לו כלום. והוא קורא כותרת בגלוב, זה אומר, ינקל ברקוביץ' השקיע 5 מיליון, אכל אותה, לא נשאר בלי כלום, מינו כונס נכסים, הלך המגרש, שום דבר. אז מה הוא אומר? ריבונו של עולם, כמה טוב שבית הזקנים. כמה טוב שיש תפוחים שנופלים להם, כמה טוב שז'בוטינסקי יקום ברוך השם. כמה טוב, אני הייתי נופל עם 5 מיליון 40. אז אתה מודה? למה אתה לא מודה? למה אתה לא מודה היום? כי אתה לא רואה את התהליך בסוף. אתה לא רואה את התהליך בסוף. אבל אם הקדוש ברוך הוא יהיה מראה לך בסוף מה שיהיה, מתי אתה מודה? אם יתברר לך בסוף שבא מי שעשה את העסקה, במקום לעשות אקזיט, אתה אקסידנט. אז מה? אתה מודה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שיש זקנים, תודה רבה שיש להם תפוחים, אתה מודה. אבל אם אתה לא יודע, לא, הפסדת את העסקה, אתה לא יודע שום דבר. נראה לך שהוא עשה כסף, אז מה? אתה ממשיך לקלל, כמו שעולם, כבר יכלתי לעשות עסקה. כבר עשיתי, למה? למה עשית לי את זה? מה התשובה? כי אתה לא רואה את התמונה במלואה. אם היה לך את התמונה במלואה, מה היית עושה? אומרת הגמרא, מסכת נידה, משל למה הדבר דומה? משל שהיה אמור אדם להפליג בספינה. היה אמור לנסוע לעשות עסקה בסין, מחר לכל סיני קופסת גפורים. כמה מיליארדי טריליוני מספרים, מחר כל אחד נסע לסגור עסקה. בסוף, הלך לשם, נכנס לו מסמר ברגל. מסמר ברגל רץ מהר לטרם. אמרו לו, שמע, אתה צריך טטנוס ו-14 יום אנטיביוטיקה בבריא. אומר, אני באוניות, אין עדיין אנטיביוטיקה. הוא אומר, אתה נוסע, אתה לא זד מפה, אחרי סכנת נפשות. נו, נאלצתי לשאול, מה הוא אומר? ריבונו של עולם, שמע, לא יכולת להכניס לי קוצים אחרי החגים, בדיוק עכשיו, שאני בדרך לסין לסגור עסקה, מה עכשיו מצאת קוצים? לא מצאת? חסר אנשים שמתאים להם הקוצים לרגל יותר ממני. מה דחפת לקרות? לימים אומרת הגמרא, שמע שהספינה הזאת טבע בים, אותך השם כי ענפת בי, תודה רבה שהכנסת קוצים, משה עולם, טוב שהכנסת קוץ עמוק עם חלודה שרתי תנוס ו-14 שבועות בזה. טוב מאוד! אחרת הייתי נושא, מה הייתי אכל? אוכל אותי קריש? בים היה אוכל אותי קריש, אפילו לא מביאו אותי בית כברות, גם לוויה לא יושים, היו באים כל המשפחה שלי לנמל חיפה, והיו אומרים, כן מלא רחמים שוכן, איזה מזל הוא אומר, תראה מה עשה מכל הספינה הזאת, ברוך השם. מתי? כשהוא שומע מה קרה, ואם אולי הוא שומע מה קרה, הוא קורא לה מקלל, למה נכנס לו קוצים, למה מה? כי הקדוש ברוך הוא בעל הישועות ובעל הנחמות. מה זה בעל הנחמות? הוא יראה לך שכל הצרות שעברת, וכל האיסורים שעברת, ואמרת לבוא שלום, למה אתה עושה לי את זה, ולמה, למה, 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 למה? הוא יראה לך שכל הלמה, תראה, תגיד, תודה רבה. ריבונו של עולם, כמה טוב עשית לי, חבל לא עשית את זה יותר גדול. חבל לא יותר כואב, איזה דברים אתה מראה לי, איזה דברים! הקדוש ברוך הוא בעל הנחמות. הוא יודע להביא, להראות לאדם את המצב של הנחמה, ומה יצא כתוצאה מהנחמה? האדם עצמו כשיראה מה יש בנחמה, הוא יתחרט על כל הטענות וכל הצעקות וכל התרונות שהוא ישמיע נגד הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אתם יודעים מי ינחם אותנו? לא מידת הרחמים תנחם אותנו. נחמו, נחמו עמי יאמר אלוקיכם. תבוא מידת הדין, כל הצרות שעברנו, היא יבואו לנחם. אז למה זה נחמו, נחמו עמי? למה כפול? כי יבוא נחמה אחת של נחמה ונחמה אחת של חרטה. אנחנו נתחרט על כל מה שהתלוננו, שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו רע, ונראה שכל מה שהוא עושה איתנו זה רק טוב. וזה יהיה נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. ואז יתברר שכל מה שלקט, כל מה שקיבלנו מכות עד עכשיו, אתם יודעים למה קיבלנו מקום? כי לקטה, איך כתוב בפסוק? מיד הוויה. איפה קיבלנו את המכות? לא ממידת הדין. אז יתברר לך שכל מה שחטפת, מה היה? הכל בא ממידת הרחמים. רבותיי, אנחנו שבת נחמו. שבת נחמו, כתוב מפרשים, עושים סעודה. אחד הסיבות אומרים,
בגלל שטו באב קלו מתי מדבר מלבור. טו באב הוא יום גדול מאוד. טו באב, לא אומרים תחנון, בדיוק כמו חג. בעזרת השם יום שני, רבותיי, אל תשכחו, תפילה יותר קצרה. לא אומרים תחנון. אפילו במנחה שלפניה, כבר ביום ראשון מתחיל להיות ההשפעה. רבותיי, זה יום גדול מאוד. יום גדול לכל דבר, ובעיקר להקמת בתי ישראל. כמו שכתוב, שנשות ישראל יוצאו לחולל בקרמים, הבחורות והיו הולכות לחפש שידוכים. רבותיי, היום הזה צריך להיות מוקדש לתפילה. גם מי שחיתן ברוך השם את כל הילדים שלו, ואין לו ילדים בבית ברוך השם, חיתן אותם. אבל רחמנא ליצלן, יש כל כך הרבה אנשים, מעוכבי שידוכים, כל כך הרבה אנשים שעדיין לא מצאו את סיווגם. צריכים לדעת להקדיש ביום הזה כל אחד, שידע שהיום הזה לא רק יהיה בשבילו, אלא בשביל כל אחד ואחד. ירד תחנון, יש לכם עוד רבע שעה. ברבע שעה הזה אפשר להקדיש לתפילות, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל מעוכבי השידוכים שימצאו את השידוכים שלהם, ובעזרת השם ההורים ישמחו בהסמכות שלהם, בבריאות איתנה, ובקרוב ממש תזכה לנחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם במהרה בימינו אמן.